שלום לכולם, שלום לכל הילדים והילדות ומי ששם. ברוכים הבאים לאתגר פוקימון נאזלוק רנדומייזר בספיר. אני כפיר ואני מי שמשחק במחשב. אני אזיז את החברה. כן, אז יש כאן את הפתח של מי וזה בלוגיה, דטיוס, טיאס, לא יודע, אותו דבר. ייי, בלה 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 בלה, בלי, לא אכפת לי. אוקיי, אז מה שאתה רואים כאן זו בדיקת שמירה שעשיתי, רק כדי לבדוק אם הכל עובד. בואו נתחיל. פעם. כן, אני תלך לשמוע את המוזיקה האפיזודית. sort of super. למה עשיתי את כל הזה? אוקיי, קול גברי. Hi, sorry to keep you waiting. Welcome to the world of Pokemon. My name is Bridge, but everyone calls me Pokemon Professor. This is what we call Pokemon. Holy shit! יש לו רג'ירוק. תגידו מה שאתם רוצים על ברידג'. פאקינג בדס. כזה. היי, שלום, ילד, ברוך הבא לעולם של פוקימון. הנה רג'ירוק. לא, זה... וכל מיני מילים שאף אחד לא אכפת, בלה בלה. כן, כולם אוהבים אחד את השני, וקשת ולבבות וכוח הלאה. שטוק! אני לא רוצה להשתמש ברווח. אל תגרום לי לחוצה, אוקיי. האם אתה בן או בת? אני... פעם אחרונה שבדקתי הייתי בן. אוקיי. מה שמך? שמי הוא... מה שמי? אני אקרא לעצמי... שאלה טובה. אני אקרא לעצמי... כפורמן... איפה F? אז זה פשוט כפיר. כאילו יש לי כוח עכשיו מסובכים וזה. בלה בלה בלה. אני לא מוצא את F. אני הייתי על F כל הזמן, אני כזה איפה F. אוקיי. כפיר. מספיק טוב. בליפ, בלאפ. סוריט כפיר, כן. אוקיי, יש לי רג'ירוק, אני מגניב. אתה כפיר. שעובר שובר לעיר הזאת, כן. I get it now. אני מבין את זה. Alright, are you ready? Your very own adventure is about to unfold. Take courage, בלה בלה בלה, אנגלית. אוקיי, אני בתוך מסעית. ייי. אוקיי, אני שחקתי באמרד רובי יותר פעמים ממה שאני יכול לספור. אני יכול לספור בערך 5 פעמים. אבל אף פעם לא שחקתי ספיר. ואני נורא אוהב את המשחקים האלה. אז כן. ואף פעם לא עשיתי נאזלוק. כפיר. We're here, honey. It must be trying riding with our things in the moving truck. כן, למה לא יכול פשוט לנסוע באוטו? Well, this is little town. Do you like it? It's our new home. It's... בלה, אנגלית, אין לי כוח. כן, תקחי אותי לחדר שלי. See? Isn't it nice in here too? בלה. תחופרת. כן, מה אני אעשה? Phew. Go get a clock in your room, honey. כן, עכשיו הקטע הזה. אין לי מושג מה אני עושה, אני פשוט... אוקיי, אני נותן את העיניים, לוחץ בעיניים. כן, נותן את העיניים, לוחץ עין. כן, מספיק טוב. Kfir, how do you like your new room?
Good. Everything put away neatly. They've finished moving everything in downstairs too. The Pokemon movers are so convenient. Oh, you should make sure that everything all there on your desk. כן, עמדת נבט. פשוט ייקח את זה. מחברת. אני אקח לקרוא מחברת. מי רוצה לקרוא במשחק פוקימון? לא רוצה למצוא פוקימונים. ולקח אותם שלי. אוקיי, יש פוקשן. אוקיי. שנייה. אני זוכר שאני גיליתי את זה בתור ילד בפייר רד והייתי כזה אתה יכול לישון על המיטה? וואו! אוקיי, עכשיו פשוט נראה למדרגות. אוטקס. כפיר! Quick! Come quickly! איזה מוזיקה. Look, it's Spearbook G. Maybe that will be on. אנגלית! לכי. אוקיי. עכשיו. יש כאן ילד. If you go in tall grass... אין לי כוח. טוב, עכשיו אני הולך לבית של מיי. Oh, hello, and you are... נקודה. אני פשוט לא הולך להגיד נקודות. Oh, you're כפיר. Our new... כן, אני יודע לעשות רק 3 קולות בערך, אז כן. Oh, you're Kfir, our new next door. Alright, shut up! I'm here for your daughter. Okay. יש לי GameCube. The Nintendo GameCube. Game Boy Advance is connected to serve as a controller. כזה. הגיימקיוב היה כל כך כושל שהם כזה בבקשה, תקנו את הקונסולה שלנו. אוקיי, יש כאן ילדה. אני מתבייש. אני נבד. היי. יואט, אני נפרץ לך הבית. כן, מה אתה הולך לעשות? פשוט נעלמה. כן, מצטער שאני לא הולך לקרוא את הכל. אתם לא יכולים להכריח אותי. You can't make me. Can't make me do it. אוקיי. אני חושב שאנחנו צריכים ללכת לרופא הזה, לדבר אליו. ואז... פרופסור ברידג'? The prof's away in Fieldbook Agro. He isn't here. Okay, let me explain why I don't care. לא אכפת לי, יואו! לא חשוב. Hey kid. So there's someone shouting down the road here. What should I do? What should we do? Somebody had to go help. טוב, כנראה שזה אני, כי אני עושה הכל. אני הבן אדם היחיד שיכול לזוז. Help me. אני גבר. אוקיי. לא בדרך כלל רודף אחריו זיגזגון? או שזה משתנה? טוב, לא חשוב. Hello, you over there. Please help. In the bag, there are a Pokeball. אוקיי. עכשיו כדי שאנחנו מגיעים לפוקיבולס. אוקיי, עכשיו כנראה שאני מסביר למי שלא יודע מה זה רנדומייזר. מה זה רנדומייזר? אתם יכולים לראות כבר עכשיו שזה לא הסטארטרים הרגילים. אז מה שרנדומייזר עושה, זה כל פוקימון, זה פוקימונים שאמורים להיות שם, לא נמצאים שם. אז ככה שאתה מקבל פוקימון רנדומליים לחלוטין. וזה הקטע המגניב. אוקיי, אז הולכים לבחור בין גרייביור לבלבזור אומייגאד, אני אוהב את גולדק. גולדק אחד פוקימונים הכי אוהבים עליי. אקח גולדק. פוצ'י ונער משתאים זה גולדק וטיב. זה גולדקית. זה גולדקית. תשרוף אותו, תורג אותו, תשרוף אותו עם מים. גולדק, כן, שיף לי XP points. לא אכפת לי. Woo! I was in tall grass studying wild Pokemon when I was jumped.
You saved me. Thanks a lot. Oh? Hey, you're Kfir. This is not a place to chat, so come to my Pokemon Lab later, okay? אחר כך אני מתכוון עכשיו. Okay. So, Kfir, I've heard so much about you from your father. I've heard that you don't have... shut up! דברים. כן, אני רוצה לתת שם. זה אחד מהחוקים בנאזלוק פינגי שצריכים לתת שם. אוקיי. אם אתם לא מכירים בוא זה מין כזאת אנימה מטומטמת כזאת, אבל מצחיקה רצח. אוקיי, אז בוא הבת. אולי זה לא כזה שטוב לבת. אין לי אכפת. בלה. It may not be a bad idea for you. לא בא לי. Oh, don't be that way. no. לא, אני לא רוצה. חופרת. אוקיי, בסדר. שם טוב זה מעי. לא יודע אם זה מעצבן אתכם שאני משתמש ברווח. פשוט משתמש ברווח כי אני יכול. אוקיי. עכשיו. יש לי בערך את החוקים. אני אשב לכתוב חוקים מסודרים עד לפרק הבא. אבל זה בערך החוקים הרגילים. אבל החוק שחשבתי עליו זה שעכשיו שאין לי פה כדורים, אז מה שאני מוצא בסודות לא נחשב, רק שיש לי פה כדורים נחשב. אני חושב שזה החוק, וזה שלי, אז מה אכפת לי? פאקינג גרידוס. זה בוא. זה למה נאהב רנדום מייזרס. זה פשוט, זה כיף. כי... זה כיף, איפה אתם עוד תמצאו גרידוס בת לבל 2 באיזה שדה ליד הבית שלכם? אוקיי, אני פשוט יהרוג אותו. אז פתאום יש לו דרגון ברף. שיט. זה לא כזה הרבה. ייי, עכשיו מבולבל. מי מבולבל, אתה מבולבל, נא תעמוד עכשיו, ייי. בוא. Gained 61 XP points. ייי, בוא. אבל אין צורך מעבר לו, היי. אם פוקימון נטריפים, קח אותנו לפוקי סנטר. ייי. פוקי סנטר ב-Old Town. Right close by. כזה, דאקסקוקס. נשרוד אותו. סוטה. אני חושב שאני... כן, אני מתנגד לזה. זה לא בעיה. ניגוד. איזה בעשה אם נתקח בלבזור. קונפיוז'ן מת. עכשיו פשוט לשרוד אותו למוות. קבל את כל ה-XP, עכשיו קיבלתי את ה-XP, אתה הפסדת. איזה מרכז לפוקימונים. שלום, ברוך הבא למרכז לפוקימונים. בלה, כן. אני כזה רגיל לזה שיש פוקילון, אז כזה אחד. אנחנו החזרנו את פוקמון שלנו. אנחנו רוצים לראות אותם. איזה בית חולים אומר כזה, מישהו כזה יוצא, החלים ממחלה, כזה אנחנו מקווים לראות אותם. אוקיי, יש כאן איש. היי, תן לי דברים חינם. ולהעביר את זה. רק תן לי דברים חינם. כן, תודה. כי אם יש משהו שלמדתי בחיים, זה שדברים חינם, זה טוב. הדבר הזה... פרט. פשוט פרט. פשוט חמוס. הפוקימון החדש שלנו מבוסס על חמוס. איך נקרא לו? חמוס, אחלה. בסדר. למה יש לנו שזה סייבר? קראתי סקרץ'. אומייגאד, אני לא רוצה למות. הדבר האחרון שבא לי זה למות על ידי חמוס. מוות על ידי חמוס.
אז אני לא רוצה למות על ידי חמוס ושהנזק שלי ייגמר בפרק הראשון. פשוט יחזור לפוקי סנטר וירפא. ואני חושב שזה מקום טוב לעזוב לפרק הזה. אז אני רק ארפא אותו. מהירות. כן. אז התחלנו את המשחק. אני מקווה שיהיה אדיר. תנו קומנט, לייק, כל הדברים האלה. ונראה אתכם בפרק הבא.